יש עבודה פיזית, יש עבודה מילולית, ויש עבודה בלב. בפרשת השבוע אנחנו קוראים את הפרשה המפורסמת של והיה עם שמוע, שאנחנו אומרים כל יום קריאת שמע. הפרשה הזאת הצטווינו לאהבה את השם אלוקיכם ולעובדו לכל לבבכם. מה הפירוש לעבוד את השם עם כל הלב? על כך נאמר בתלמוד, איזוהי עבודה שבלב, זו תפילה. רק שנדרש להבין, התפילה כולה מלאה בקריאת טקסטים ארוכים מתוך סידור התפילה. היא נראית יותר כמו עבודה מילולית בדיבור, לא כמו עבודה של לב. התפילה במהות שלה היא זמן מיוחד ואיכותי של התחברות בין יהודי לקדוש ברוך הוא. התפילה מורכבת כמו סולם עם שלבים, שהאדם שמתפלל עולה שלב אחרי שלב, עד שהוא מגיע לעמידה של חיבור פנימי, מעומק הלב וביטול לבורא עולם. השלב הראשון שנדרש כדי להגיע להתחברות בתפילה, זה ההתנתקות מכל ההסחות הפיזיות, ההתנתקות מכל ההסחות הנפשיות והמחשבות שמטרידות. את זה ניתן לעשות על ידי ההתבוננות, בדל לפני מי אתה עומד, לפני מלך מלכי המלכים והקדוש ברוך הוא. להתבונן ברעיון ובתובנה של גדלות הבורא. התבוננות שתרומם את האדם הניגש לתפילה, תפח מעל כל תרדות הזמן ותרדות המקום של עולם הזה. השלבים הבאים של התפילה מורכבים בחלקם מהתבוננות בשבח הבורא על הבריאה הנפלאה, העוצמות המיוחדים שהתגלו בבריאה וכל הניסים שעשה לנו הבורא, ובחלקם מהתבוננות בעבודת המלאכים את הבורא. בהכרזה וההכרה של השם אלוקינו, השם אחד, שמביאה את האדם לבאהבת את השם אלוקיך, ובהמשך לתפילת העמידה, שבה האדם כבר מגיע לביטול מוחלט, כמו עבד שעומד לפני האדון. נכון שנדרש להוציא את כל התפילה בדיבור, בפה דווקא, אבל התפילה בעיקר היא עבודת הלב, של מחשבה והתבוננות, שמביאה את האדם לרגש של אהבת השם, חיבור פנימי לקדוש ברוך. ככה גם האדם מתאין את עצמו בכוחות נפש, לצאת להתעסק בענייני העולם ולהביא פרנסה הביתה, מבלי לטבוע בים הסוער של עולם הזה במשך היום, ולזכור עדיין את השם שניצב עליו. אז בואו נפרגן לעצמנו את השעה היומית של ההתנתקות מהטלפון הנייד, מכל המים רבים שמקיפים אותנו. נכנס אל מי הדעת הטהור שנמצא בתוך הלב של כל אחד ואחת מישראל, באמצעות תפילה יומית ברצינות. כך גם התקבלו כל תפילותינו לרצון לפני האדון כל, כולל ובמיוחד התפילה והבקשה של גאולה שלמה בקרוב ממש. שבת שלום ומבורך.